המעשה הפמיניסטי שלי. יום האישה בגלץ. אני מאיה רומן, בת 28, ואני מהמייסדות ואחת מהמנהלות היום של פוליטיקלי קורט. פוליטיקלי קורט הוא עיתון אינטרנטי פמיניסטי שנכתב על ידי נשים, על נושאים שמעניינים נשים עבור נשים. כיום אנחנו פעילות בעיקר בפייסבוק, יש לנו גם בלוג. זה התחיל למעשה מאחת מהמייסדות שלנו, ליאן. שמה לב שכל העיתון כתוב מנקודת מבט גברית, והיא העלתה בפייסבוק שאלה האם יש עוד נשים שמרגישות ככה, והרבה נשים הרגישו שאין להן מקום שבו הן יכולות לספר את הסיפורים שלהן. זה מה שאנחנו רוצות לשים עליו את הדגש, שכל מי שרוצה להגיד משהו, תוכל להגיד את זה אצלנו. אז אני רואה את זה וכולנו רואות את זה כמין ניסוי מתמשך כזה, שכל מי שקוראת אותנו וכל מי שכותבת לנו וכל מי שמתעניינת בנו עוזרת לנו לייצר עיתון שהוא יותר מעניין ויותר פלורליסטי. אני מקווה שבתוך הקהילה הפמיניסטית נלמד דבר ראשון להקשיב אחת לשנייה, וזה מה שהייתי רוצה לראות מאיתנו, יותר שיתופי פעולה, יותר מוכנות לשמוע ולהקשיב גם את מי שלא נמצאת בעמדה שלי.